יקרה? עם ישראל עומדים להתגייר כל יום. מה יקרה יבוא המשיח? אחר כך אין תשובה. זכור בורך בימי בחורותיך. שלא יבוא אחר כך ימי הרעה אשר תאמר אין לי בהם חפץ אלו ימות משיח, שאין כבר בחירה ואין שכר ועונש. כל ערב שאנחנו הולכים אנשים תורמים, ואנחנו מתגלגלים על הגלגלים של המכונית ממקום למקום, מלבישים את ישראל מצוות. תעריכו את המצווה הזאת. מי יודע אם היא יצאה מאמא אחת שעמלה וחסכה מהפת של בנה על מנת להלביש את ישראל. הגאון מבינה כשנפטר החזיק שתי ציציות ובכה ואמר, אוי עולם שאני עוזב אותך, שבשכר במעט פרוטות, בשכר מעט פרוטות שהוצאתי בעולם הזה, אני עתיד לראות פני שכינה, שנאמר וראיתם אותו וזכרתם. וראיתם אותם לא נאמר, וראיתם אותו, את השכינה. בשעה שאדם נפטר זוכה לראות פני שכינה בזכות ציציות. ולעולם הבא זוכה אדם ל-2800 עבדים בזכות הציציות. 10 איש מ-70 לשון יחזיקו בכנף איש יהודי. 70 לשון, 10 איש זה 700, 4 כנפות זה 2800. בשקולה כנגד כל המצוות כולן. ציצית צדיק י' צדיק י' תו 600. 5 קשרים, 8 חוטים, 13, 613 תרייד. כנגד כל המצוות כולן. השתבח שמו לעד, מי שיש לו תפילין בזרועו ותפילין בראשו, ציצית בבקדו, מזוזה בפתחו, מובטח לו שלא במהרה יחטא. זכית למצווה בעזר השם ברך. תברך שהחיינו. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו והקימנו והגענו לזמן הזה. אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו והקימנו והגענו לזמן הזה. אמן.